מה היה פה היום? היה קונטרבאס, היה פרקשן, כינור, גיטרה, קלרינט, והיה רב מעל, שרוחו רחפה פה מעל, מעל הסטודיו הקדוש הזה. וברוך השם, ניגנו פה ניגונים קדושים, והיה שמחה ואווירה של פברנגן. מה צריך יותר מזה? פינוק. זה ברור שזה הרגשה אחרת לגמרי, שאתה נמצא עם המלחין שיצר את הניגון ומדייק על כל, על כל תא ועל כל פיפס, מה שנקרא בניגון. ובכלל, אנחנו רואים שהניגונים הם מכוונים, מה שנקרא. שכל ניגון יש לו את הכיוון שלו ואת המסר שלו. וזה חוויה, חוויה יוצאת דופן.